שלום, דוקטור דוד צנס. שלום, דוקטור אלפרין. נעים לי מאוד שאתה פה בבית הספר שלנו, בתורון, בבית הספר הגבוה לבלשנות עברית, ואני מבינה שאתה כבר ביקרת אצלנו. אולי תספר לנו קצת על הביקור הקודם. הביקור הקודם היה מאוד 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 מפתיע בשבילי. הגיעה קבוצה של סטודנטים מכאן למכללה שבה אני מלמד בלווינסקי בתל אביב, מכללה למורים, וביקשו ממני שנפגוש קבוצה של סטודנטים מפולין, ואני קצת אספר להם על ההיסטוריה של הארץ, היסטוריה משפחתית, קצת על פסיכולוגיה, קצת מכל דבר. ואני הלכתי לפגוש את הסטודנטים בחדר, ואני שומע קולות של צחוק, ומדברים בסלנג ורעש והמולה. הייתי בטוח שאני בחדר הלא נכון, בכיתה הלא נכונה, לא יכול להיות. מדברים בצורה כזו, כמו סטודנט ישראלי שאני מכיר. נכנס לחדר ואני רואה את כולם באמצע שיחה נלהבת. הם היו בהתרגשות מאוד גדולה, אני הבנתי אחר כך. וכל מה שהייתי צריך זה פשוט להיכנס ולהציג את עצמי ולהכיר אותם וללמד ולשוחח איתם כמו שאנחנו עושים עם סטודנטים שלנו. והיה לי מאוד קשה להבין את הדבר הזה. אני הרבה שנים לימדתי והרציתי בארצות הברית וקהילות שונות בעולם. בדרך כלל היה לי מישהו שתרגם אותי וגם להעביר את התחושה, את הדברים היותר עמוקים שבהמשך הגענו אליהם. זה היה הכל שם. אז זה היה ברור לי שנעשתה עבודה לא רגילה, אני פשוט אפילו לא יכלתי להבין איך עושים דבר כזה, גם כאיש חינוך, נראה לי כמעט לא אמיתי. ולכן היה לי גם קושי לספר את זה לאנשים אחרים. כי לא הצלחתי להעביר את התחושות שלי בצורה נכונה. זה כאילו משהו מאוד טוב ומאוד נכון שאתה לא יכול להסביר אותו. בדרך כלל קשה להסביר דברים טראומטיים קשים. ואנחנו נסים בתוך התחום של הפסיכולוגיה למצוא את השפה הנכונה לתאר. פה יש דבר כל כך נכון, כל כך יפה. ואתה מספר למישהו, אתה לא מצליח להעביר את ההתלהבות. אבל כן, היו עוד כמה סטודנטיות במכללה שהתחברו לקבוצה הזאת. והצטרפו אלינו לסיורים, ולהיינו בערב יוצאים לתל אביב להראות להם, ולקחנו אותם לסרטים וליד ושם. ואחרי תקופה קצרה, ששבועיים שלושה, הם ממש היו נראים כמו ישראלים. והסטודנטיות שלנו היו יחד איתם, ואז כעבור שנה להפתעה של כולנו, כי לא ציפינו לזה בכלל, קיבלנו הזמנה לבוא לפה, באנו לפה קבוצה של ביקור גומלין, ארבעה חברי סגל, אני בתוכם, וארבעה סטודנטיות שהיו מאוד פעילות, והגענו לפה, קיבלנו פה קבלת פנים שזה בדרך כלל שמור לראשי מדינות. האוטובוס עוד לא הגיע לפה, המיניבוס. בכניסה, קודם כל ראינו את המנזר ואת האינסטיטוט שהסליחות שלהם כל כך, כל כך מרשימה. וכל הסטודנטים, אלה שהכרנו ואלה שלא היו בישראל, חיכו לנו עם דגלים ולקחו אותנו לקפה תל אביב, לקפיטריה. וכמובן הכל מתנהל פתאום בעברית. ואתה מרגיש בבית, אתה מרגיש בבית בפולין, זה דבר מעניין. זה יפה מאוד מה שאתה אומר פה במשפט האחרון, להרגיש בבית בפולין, ואני מסכימה איתך שהביקור גם בישראל ושלכם פה, במידה רבה היה ביקור היסטורי. ועכשיו שוב אתה נמצא לרגל מה שאנחנו קוראים שבוע דיאלוג, הבין תרבותי, בין דתי, יהודים ונוצרים. מה אתה חושב על הרעיון הזה, על עצם העניין הזה שאנחנו חוזרים על אירוע כזה, ומה היא בכלל הגישה שלך לאירועים מהסוג הזה? קשרים בין יהודים ונוצרים, או יהודים, נוצרים ואחרים. אני חושב שקודם כל באמת צריכה להיות היכרות בסיסית כדי לשבור את הקרח, את הפחד.
את העוינות, את האשמה, רגשות מאוד קשים שבוודאי ייקח מאות שנים לאבד אותם. אבל קודם כל יש היכרות, וההיכרות הזאת עכשיו יכולה להמשיך למשהו. יכולה להישאר כהיכרות ותיירות, ויכולה ללכת יותר עמוק, אם שני הצדדים מעוניינים בזה. ואני חושב שהשפה היא הדרך הקרובה ביותר לנפש כדי לעשות דברים. וזאת הזדמנות עצומה שנפתחת לנו, שיכולה להפך למסורת, ואז המסורת יש לה את הכוח להמשיך את עצמה. אנשים יתחלפו, פעם יהיו הסטודנטים בוודאי יתחלפו, כי זה הרעיון, אבל יש משהו שהוא גדול מהפרטים, מי אנחנו שיושבים פה עכשיו ומדברים, וזה יהיה איזה משהו שכבר יוכל להריץ את עצמו. וכמובן, בלב העניין, זה המפגש הבין תרבותי, בין עמים ובין דתות. שהוא כל כך כל כך קשה וכל כך גם מבטיח בעצם את המקום שממנו יכול להיות שינוי. אז על רקע זה באמת, בעולמנו שידוע ביחסים לא כל כך בריאים וגם לא מעט אולי עוינות ושנאה, על רקע מה שקורה היום במזרח אירופה ובמזרח התיכון, האם אתה יכול אולי לחשוב על איזה רעיון פרגמטי, משהו קטן אולי, שאפשר לממש בטווח הקרוב בנושא הזה? איך אפשר להתקדם עם העניין הזה? אנחנו נמצאים בשבוע הדיאלוג היהודי-נוצרי, מה עושים בפועל? לא רק לדבר על החשיבות. אני חושב שהרבה באמת בתנופה החינוכית יש הרבה הבטחה, כי אני חושב שעם הידיעה, כשאדם יודע משהו, הרבה פעמים הוא גם מחבב את הידע הזה. זאת אומרת, הוא מעריך את הידע שהוא קנה במאמץ. הוא מושקע, ויש את הרצון והסקרנות לדעת עוד. זה מנוע פנימי אדיר. עדיין לא דיברת על רגש, רק משהו שהוא קוגניטיבי, אתה לומד אותו, אתה חוקר אותו, הוא שלך. אז לי יש את התורון שלי, ויש לי חלק של פולין שהוא שלי ואני מושקע בו, הוא מעניין אותי ואני רוצה לדעת יותר ולהתקרב אליו יותר, ואני מניח שאותו דבר קורה מצד השני. זה ברמה לגמרי לגמרי כמו הסקרנות המקצועית שיש לי. זה עובד מעצמו. בנוסף לזה כמובן מתחילים לקרוא דברים בתוך הנפש, הם דברים מאוד משמעותיים, פשוט מתוך המגע והיכרות של אדם לאדם. ופה אני חושב שיש באמת יכולת, יש פה הזדמנות להרחבה מאוד משמעותית. בשבילי שאני מאוד עסוק בקונפליקט שלנו עם הערבים, ולפעמים מה שנקרא you are interlocked, אתה אחוז בתוך קונפליקט ואתה לא יכול לנוע ממנו. וכשאתה צועד הצידה והולך לזירה אחרת שבה יש את הקונפליקטים שלה, שמתנהגים באופן דומה, אבל התכנים הם שונים. ואתה מקיים פה משהו שעובד, אתה יכול להשאיל רעיונות ולקבל כוחות כשאתה חוזר לזירה שלך. ואותו דבר הנחרתי כשהלכתי ללמוד מה קורה בארצות הברית ובקנדה עם ה-First Nations, עם ה-Originals. ה-Natives. כן, עם ה-Natives, וכמובן אני משתמש בכל מיני שמות, כי המחשבה שלי השתנתה גם לגבי מה שקורה שם, ואז אני כביכול האדם הלבן. אז אתה, מתוך המקום הזה, אתה נכנס למשא ומתן או דיאלוג עם האנשים, ופה כמובן אני בפוזישנינג אחר, בעמדה אחרת, ובארץ אנחנו בעמדה אחרת, ובארץ אנחנו בלב של מה שנקרא קונפליקט חי, בתוסס. ופה אנחנו באיזשהו מרחק מסוים, אנחנו מתמודדים עם רגשות שנשארו, עם טראומות שנשארו, אבל אנחנו מרגישים שאנחנו לפחות במקום יותר בטוח ממנו לעשות את זה. ואת האינסייטס, התובנות שלנו מפה, נוכל לקחת למקום אחר, כמו שהפולנים יוכלו לקחת את זה לתוך האתגרים שלהם. אני חושב שזה שירות יוצא מן הכלל לנו כיהודים, לנו כישראלים, לפולנים כפולנים, לפולנים כנוצרים. זה לא מתחיל ונגמר במה שקורה פה,
כל אחד לוקח את זה תוך החיים שלו, לקהילה שלו, למשפחה שלו. וזה, זאת חוויה שהיא לא מתפוגגת והייתה. אני בהחלט מסכימה איתך שאחד הניסים של אחרי השואה על אדמת פולין הוא בהחלט בית הספר שלנו. כי מי היה מאמין שיכול להיות מקום כזה שיהיו בו תלמידים וילמדו את מקצועות היהדות וכו'. לסיכום, אתה יכול אולי לחשוב על משהו שאתה תיקח איתך ותעביר לתלמידים שלך אחרי הביקור הזה. באמת בקצרה ובסיכום. אני חושב שבאמת, קודם כל לקח את האוויר הצלול מפה ואת המחשבות והרעיונות שעכשיו הם מאוד תוססים בתוכנו, כי אנחנו בתוכה ממש, זה קורה. מאוד נרגשים, והדרך היא מספיק ארוכה כדי לאבד חלק מהדברים, להגיע הביתה, שזה בהחלט הבית, ולהביא את הדברים דווקא מלב ליבו של הכאב והטרגדיה, ולמצוא שם את התקווה, זאת אומרת כאן, אנחנו עכשיו כאן, שזה דבר שהוא כל כך אופטימי בעצם. שאני מגיע למחוזות של ייאוש, אנשים אומרים, אנחנו כבר, זה ייקח מאות שנים, אין לנו סיכוי לראות פתרון. ולקחת מפה את התקווה הזאת, זה פשוט דבר מדהים. ואני מקווה שאני אוכל לשמר את ההתלהבות הזאת. ביי. אז תשתדל לשמר את ההתלהבות ותעביר אותה הלאה. ותודה רבה לך, היה נעים מאוד לשוחח איתך. המון תודה לכם על האירוח ועל החוויה. כנראה.